שלום, קוראים לי רחל, אני אמא לשמונה ילדים. הילד הקטן שלנו יהודה הוא בן 14, הוא ילד סיפי, הוא סיעודי לחלוטין. צריך להחליף לו טיטולים, לקלח אותו, להאכיל אותו, להרים אותו פשוט. כשזו עבודה פיזית קשה, צריך להשגיח עליו גם בלילות, הוא מנותר, הוא מוריד סטורציות. מאז שהוא נולד, הוא נכנס ויוצא מבתי חולים, ואני סביבו 24 שעות. בעלי נכה, הוא חלה בפוליו בילדות, הוא לא מסוגל לפרנס את הבית. המצב הכלכלי שלנו ממש קשה, הגענו למצב שאין לנו אפשרות אפילו לממן את הדברים הבסיסיים שאנחנו צריכים בשבילו. אם זה עובד זר, שזה ממש נחוץ לנו כרגע, ואם זה רכב מעלון שאנחנו זקוקים בשבילו ואין לנו כסף לממן את זה, אני פונה אליכם, בבקשה שתעזרו לנו. ואני מברכת אתכם שבעזרת השם שיהיו לכם רק בשורות טובות, ותודה רבה.